שלום לכם. אני כאן רוצה לדרג מכונית חדשה, לא מכונית חדשה, יש לו כבר מכונות מאוד ישנות. בעבר כשעוד הייתי עושה לייבים זה היה משחק די מפורסם שהייתי די משחק פה, אך מתישהו הפסקתי לשחק פה גם כן. אני רוצה לדרג אחת מהמכוניות, את המכונית הכי יקרה האמת, המכונית הזאת ועוד כמה מכוניות. התוכן הזה מוענק אך ורק לערוץ 509 ולא לערוץ 202. אז טוב, בואו נתחיל בזה. הנה. טוב, מבחינת הנסיעה היא בסדר גמור, לא מעבר לזה. רגע. עכשיו, אם אני רוצה לנסוע, להגיד אני עכשיו במהירות די גבוהה, רוצה לפנות לכאן. רגע, אני אפנה עוד מעט. רוצה לפנות לכאן. לא משהו. האמת לא משהו. לא מספיק לפנות לשם. וזה די מבאס. אז באמת. מחיר מאוד גבוה. ייצור בסדר גמור. 8 מתוך 10. וזה 9, אבל בגלל ההגבלה 8 מתוך 10. הרכב הבא זה יותר אוטובוס. זה אוטובוס לא הכי יקר, אבל גם לא הכי זול. הנה. טוב, אז זה אוטובוס בסדר גמור, לא מעבר לזה. גם ככה לא מצפים כל כך הרבה מאוטובוס. לא מצפים מאוטובוס שהוא ינהיר, שיהיה מהיר, שיהיה חזק, שיפנה טוב. לא מצפה ממנו. אוטובוס באמת צריך לפנות טוב, כי אוטובוס הוא הרבה יותר גדול, לא כמו רכב. ואם אתה לא פונה טוב באוטובוס, אתה יכול לפגוע גם הרכבים, גם בנוסע, אתה יכול לפגוע בצברה וגם בנוסעים, אתה יכול לפגוע בכולם. הנה, עכשיו אני בודק אני לא עושה בלם. הנה, הוא פונה בסדר גמור. פנייה לא כזאת חדה, האמת מאוד חדה. עכשיו, בזמן שאני נוסע, זה טיפה יותר מסוכן, אבל עדיין לפנות. טוב, עכשיו אני יוצא בתחנה הבאה. באמת, מחיר מעולה. מהירות מאוד טובה. יחס לאוטובוסים. הייתי אומר. 9 מתוך 10. אוטו הבא. זה יותר, פחות אוטו. יותר BMW. עכשיו אני בודק אותו. 3, 2, 1 ו... שמים אותו על מצב טורבו, פשוט גם לא וואו כל כך. האמת טוב מאוד, פונים במהירות. עכשיו אם אני רוצה לפנות לזה, הנה, לא, זה בגלל שהוא ממש טוב. עכשיו אם אני רוצה לפנות לזה, זה בסדר גמור. יותר טוב. וגם עכשיו הגעתי לחנות חדשה.
טוב, אני עוצר ומדרג. 9 מתוך 10, אפילו 9.5. וזה בסדר. תוכן בלעדי שאני מזכיר, זה תוכן בלעדי אך ורק לצופי ערוץ 509. אני מבקש מכם שנגיע לפחות ל50 סאבים, כדי שעכשיו אני הולך להפוך את הערוץ הזה מערוץ 509 לערוץ לייבים, ולשמר קהל איכותי שלא יוריד כל שנייה. אז עכשיו אני רוצה לדרג את הרכב. רכב שני, יותר משאית. זה נראה לי הרכב האחרון. טוב. מהירות בסדר גמור, אפשר לסס עליו מלא דברים, אבל בסך הכל אין לזה כל כך שימוש, אולי רק למסעית ולנסיעות כרגיל. אי אפשר למשל לאסוף מסעית עם כל מיני דברים, לא משמש כל כך. סביר. עכשיו אני בודק את הבלם, או יותר נכון, את הסיבוב. עכשיו טוב, הייתי מדרג את זה. אפילו 6, לא 7, 6 מתוך 10. 6 מתוך 10, לא מעבר לזה. ונראה לי שזהו. אז תודה רבה. אם צפיתם עד הסוף, אני מבקש מכם שתסמנו בלייק, זה מאוד עוזר לנתונים של הערוץ, וגם לי. ולהתראות. ביי.